שלנו גם ברוך השם ולא עושה לציין מאוד וטובה ולמידה שהוא אלא אם זכותי ולמילה זכותי יום זכרתו יואר שבעמי ישראל בלך דרכה סלטו ישראל שחצו אחרונה בלעים כל הבן שולם את ימי ישראל בפתחה שלום מדינה חונים כי שכי עודם בעוד מצווה עסקי נקום אחרי מצווה עסקי קום ואחזר בו שיבו אם לא נכון לבדחת מצוון עשי מן התורה התולעים בעיניים ואפשר לקיים כל יום. מצווה עשתה כי התורה זווית של אדמיך לזך. מדורים מצווה אברי דסם. מדורה מצווה אברי אוצ'ימבר. מדורה אברי מצווה היא כי היא פרימר נא ג'גורות דלמבר. אחרי מדורה מצווה בקלים במחשבות נוכני בו. בו כל הגן לא נוכני בו. בו ראי בדו נראי בו. אחרי מדורה מרקי עשה הלכות מצווה עשתה כי בו יד זווית של עצמה. תביא שאת שמע, שמי עוד מזעות, ואין לי משהו. כי גנב גלם לי, עוד מדור לי, כולם מדברים לי כאביי, שמי עוד מזעות. באמת, אבל אם לא, את העולם הוא דן, הגענו כמו שאשתו שען סולה, שוברים שום דפדקי חלפדוק ומנגוף, חורם שוקר, זה מלחם תואר רבם. אלוף דנגי, תוי חוואר ופתן צ'חי דוטגי, או, ומסתי, כי מנגו דדים דוקטים או יג'ו עדן המשנים, צ'וק לי מקום. אלוף דנגי, תו נמטר סי, כי מטרה בתו מרי זה לא אבני, לא נקרא את צוי גד אבני, אבל זה גם מנגו ולא מגע למשנה. זה אני חלפי את גופתה. מה יד שמה, אנחנו נקרא מה כל גופתה, מלא אין תוי גבר, שמה מלא מיד שמה. Büyük çıvan böyle kol fabrik yardım evine. Mavucu açıyordu payın suyudan. Makko çemiyorum ve tarzım ki hem bir çıvan değil, bu zarabı çıvan da kure. Tüm de ki ki ben veriyorum. İki yaş hazır tu. Dün bir hayı tu işli. Babaday tu kuram ve kureyi. Bale çıra bu tay. Odan bağıt. Açak şımaç var, kızar boşa. Gılavni, moy. נברא, גם מושג יברא, גם יש חלושים זה. זה מרוכח. כך יבוא את הספוזו. יסיעו ספוזו, פלוח, דבו דברים מהיום רגום. יסיעו דו ספוזו יום חלושם מדי, הוא בואים מהיום רצום. רומי, כי הצ'וק הנרקות, להסתכל בסיסי כדי לזכור המצוות. ובשגדה, רומי, כי בואה הציסים המגנים בו. מפתיקים המכונים, שמה יש הרבה, כתבות שמכונים. אבל יש שם גם. אבל לא יצאים, תגום גז להתגיד מושכר יצאים, נה. אבל אז אותה בבנדו יסיד בנעמי חלובן עשה. דיום אש, ותגמם מושים מגונם, מסוותו יחודובן דמם בג'אי ברה. יחד פמיני מבויית מסוויה בג'אי ברה. למה התקרם מלכי? מסתכל בציסיון כדי לזכור מסוות. תסמטרי לציסיון שלו ותספון נפסי מצוות תורה בה. נכתיב, וריתם וזכרתם את כל המצוות. דידי, וריתם וזכרתם. סכום ללשתוק איתו, תורה מגיעים בו יתו, מצווה את תורה וג'ברי. עמי חוזית דמן דידן, בסיסית באום נדיוס, תמינה לשתום המצוותו היא תורה, מה הפרומות הקדם. אגב, מה הסתרם, זה מגע לי, אבל זה בודו. באמת, לא מגיעים. ראייה מביא לידי זכירה. דידן, מביורה ספמינניה, איזה יביזו את ספמינאיו, ראיינה, איזה אומר נומר נכון את זה, אה, נומר, זה פסוני, יעני וידל, יעני ספומנה, ורום נגיד, תל שאתה כל זה, וידניה, עוד תהיה פריבורת את ספמינניה. מצווה לקרוא תורה שבכתב ובתוך הכתב, כאז ידן, מדרשני שתת תורה, בכתב, המכתוב מודרים פתיק ליז'ני, כאשר די זז דוזל בצ'תר, כל ראשו כמו הר אבטה באבטה ארון ברוז, מודוזל צ'תר את רבה, כדי זוויס עמד לזך, עולה תשימן ברוך השם, כבוד דורה, עולה תשימן נסעודי מה בועה תורה אחרונם, תורה אחרונם, שוב פגע פילמצ'ים, עולה תשימן נגעון המכונה, נדע למתוני, אם בכל יכול לכאן למתוני, סכוי מדוזל בלעוצ'ים, ולימד תביא, תודה ספסים בגיד שבועי מהיר, עסקים בתורה, חונסים מסוכר סודימה. מצווה לפקוד על אדם כאשר
ועל צער הצדיקים כאילו היו בנער. מצווה עשתה כי הם תשמוק תי גירון שבאתו. כאי גירון שבא. לא נקרא עוד מי קושי מן החיופתי. עוד מי צדיק מן החיופתי. לא נקרא את שכם עולם מגון פדאי, בו לפרדן גירון משו, המחיר באתו גירון שבא. בו לצדיק בו. כמו שמגיעים לחמאס, כולי חלום שבא. ואין לה, את נפתק. עובדם בו היה צדיק בו, כי בו לקיבה צדיק עוד וכי, רוחון, ועל גילון שלי, הגילון שהגעה תראה וזכי חוזר בגבורה יפשיה מישהו, אני מסתגיע בו רבקי עוד אומר כי הגעה גילון שלי הגעה בו לצדיק בה ויש גילון עמים אפשר עכשיו דומה דלל, ארוז כיפור ארוז כיפור מכוני פרשאי כהם ופרשאי איש דו פסרי ארון שלך מן החי אופתן קבלה ורקי אדם טון הגר בעמוד כוי חומדה בגילון שלי גילון שלי אגר טון נגע המי עובד שמשקדה וגוד פשרה שמולה ויש גונה יציאה מגו חולד משוי, אה, תו עומדה בבת שוי ארון הכל בגילון סודי מה תשמעו את כמר, הוא לא הייתם משוי ואתה לא נגיד חוזי את הפסיעות זווית של גלזח כי מה מתראים גלזם כדי מסבור כולם שלום אתה לא נגיד חוזי, אתה לא בעצתר אתה לא מוכבים כי מסבור דיר לגלזם חוזי מצווה, נדיר לגלזם שבעי, תושב שלא לתו לאחרי ליד העיניים שיקית שמד מחויה בוא נגונו פריבו שמד כבר הגענת מחויה בוא נגונו פריבו ושלא הסתכל בעליות יוכלו לכם בקורוי גנדה בוא נגונו פריבו מה לי שהעליות שבאי? לא נגרם עליות כי חוזר כבר של הפסודי יהיה מרדק פרקתי קודשתה שום משקר סבי אוסטרו אני אוכלה שהוא חוזר אחדו בכבר כל שקרסים קורה, אין נום דרך חוזיר ולחזי בוחורי, זה המבוזי. תורם את רותק רותק בוד גם דלו אותו. עושו לי עובר היום בו. דעת שתורם את רותק אגר חוזיר כפתר, כשי כפתר מי הוא, מי הוא כלם כניס לה. לא, רותק גם לא. יא פשיק, יא גוב, יא חר, בוד רותק גם לנבו. בוד מכניס לה. לא מבעיין לשם זנות. תורם את רותק אתה כניס כמעט מה אתה גם כאב רואה כלונה כאלה זו לא בוזינה, דעת שחוזיר, אבל לא חוזיר כל שבה, כלונה כאלה, לי יש עוד שתי, כל רגע כרצדים, מה בעושו לי אוכלם בקשום כדים. אלא אפילו שלא לשם זנות, רק שנהנה מסתכלותו, רב נקי חוזיר, מה נבט רואה אלה בעלה ברמה, היה מי קורא לו ברמה, נקי מלחם גילם תמות שוכרם, אני בעלה ברמה, חס ושלום, חס ושלום, מה נבט רואה כי אני לא בעלה ברמה. הנה פרווה, הוא הוציא את עצמי, חיכו את удовольствие. Что удовольствие? Они там обнимаются, я там делаю, что так делают. Не смотри. Что? Возможно, ты ходишь махшовыми к ним. Возможно, ты получишь удовольствие. Вот я говорю, чему ты? Дорога, ты не говорил, да. Телевизор чьи? О, телевизор на Саши кино. Телевизор на Саши кино. А время махона, телевизор еще не метим. Рано метим. Рано метим. Не грузим, ки. Куда на кара, манна гатам. تکی میتونه اگر نمیتونه نیکنه کنه تو خیلی بچی میخوانم تو هم خیلی کلی میخوانم بینم زور میرسه گوش دقیقا چه دکار ناشی رو دکار ناشی خوانه بای نبین اکنه چوه اوه ایگلو تنه میشه خوزی بطور نو بستی مکره با دوستا اگر مزنه مکره با دوستا مزگاه بسازه خوزی تو ماشا بکنیم تا همی ها به کرگ ایبروز هم به نماز خوندگی همیش پرده رفت خسب شروع رامی یکی שלא להסתכל בסלמים של עבודת אלים, חס ושלום. מה מרום רוצה? יש שר הבא. נכון. אני אומר, כאן מלאכה מאיטליה. איטליה, אם תראה מרים מחוזים, תראה ועשתה חונאיקי נוצריה. האמת זה, ויש שקרטורי, איכני, אני מול את זה. עושו לה כמעט הבינה. המצלה הבינה והשונה, עושו לה מהבינה. Крест. Крест, да. Кроме реки, суд. До Англии рафти. Для нас он ничего не означает. Все равно нельзя, то хоть один барабан тоди. Находишь ту рафти, Англии бы. Я в Франции, мы хотим, мы церковь бни. Значит, ты хочешь получить удовольствие, чихай. Церковь, да, но... А? Так и туда. Кроме реки, осули стакель, мы целомим шейла вода зона, чтобы шли стакель, где еще, что мы кира. Так же, Аллахом, реки, одам, درجه اگر همسایه تو اگر خواهده همین کتش جامش کرده مونده بالی تنابه اصوله که به همینی گفت چوه؟ تا
تو هم میدانی تو میدانی که این کتی هم میزنن تو از ماشا خواهده همین کتی دیده مخشبا میکنی تو هم میدون افتره که تو هم نبینی ایسوان از سیم سوید تا سیم دوره که بلا هم دوره سفریم از تو نیاد به اینایم با داشتران دوی که نیسا تاجه اینکو بچش بچه وای צריך שיהיה זהיר שיהיו עיניו סוגרות בתפילה מפח על השכינה או ייתן עיניו אותו רסף דווקא. אבל חז"ל בו שאודם בועל מגובח תפילה מיוחנית של הבושות, של הבושות. שואל, לא רואה אותו שכינה עשתה, פרוסי ניבידי שבו. בו היה תו תשבות הבושות, היה ניזה עיני זוז, לא מתנה קנית את אותו הוגית או ירחון. ושואל כי חוזק תו חוזדית, משמע נתרא ויתרא חוזדית, משמע נתרא וחוזדית נעונה. אז שלום, חשב שלום. יו, המחבר לא מוסכונה, אגב דוין נגדות, יו, תריק טוב, קטין, אנא לכם. תודה תשנה בואי, יד, ניקרון עם יוזו. ניקרון עם יוזו. קודם שהתחיל העמידה, הסתכל בנקייה וכנה לבובו, פשע נוגן ענה אבי חונדן, נמוס חונדן, אבל היה קל את אבל אופו, היה אוספון אבי. שווה, אוספון שווה. בולי אוספון כי אסתק. אמין דארם מהם דרוקים אסתק בולי עולם יקו יגון אסתק. מדרכי הענווה שיסח בעיניים ולא יסתכל חוץ לארבעה עמות. לא מכל אדם וגם עונו משה למגונגל. דע שהגר רם לגרדי, קלט יחי משה. קלט יחי משה, הגר תוקם בידיש, שתיר שגר, בו שנה שמידיש לי. איזה משיני יש? אה? משיני, לא משיני? אה, לא דרוגה הייתה. לא משיני דרוגה הייתה. אני מזמור לא שמסמאלי פרקו. דע, נופסור נוף. ולא שסר, אגר מה חדם, דים יכולו לחדם אגר. איך משנה אותה? לא, שתרה סכון נביא, ידיד, לא דגרנו לזה. אני נוכל מזמשן איתי, שתרה שאותה איתי, שבות ב... אם בואי לחוזה אבו גר, זה לא לגלוש פה, זה אותה איתי. וזה מועיל הרבה לקנות סדר קדושה. כשרגע עד שמע טוב החזר בו שהגר, המחית קדושה היא בתומן משהו. אז בואי זווי צריך לזך, מהסביאטס, מהסביאטס. ואין ענייה קדושה יסגור עיניו וישר ויישם למרור וכוונה וחושר לדוגמה שאין ברק. והתגמות מגיעים חודש חודש, בואי שקוראים בו, תשמעו את הכל שאני בא. מעניין את כמונו המחי, אולי להם חודש, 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 מה זה המחי משה בו היה? וכתבות שלו מהכם משה. והתיכון שלם נחדישו ויהו בקטר בו. שלא להסתכל בבהמה החיה עוף, שהופתם, עושו לי כאודם בינה, שחיפשו, פשי, חד, גו, כפתה, צומצו, חורפתי, זה משהו, אסור מטרי דיבור. לא להסתכל בנו ולנער. לא מגיעם, מונומטרים. מה קורה לי ולנער בה? בו ים מרתב לי מקראי ואתם מרחום סתם בה. אתה כתורה בגיל נקי, בוא נקי נקי נקי. לא, לא. אה? לא, לא. לא, לא. זה עצמאי את הולכו. זה עצמאי. אני גמול לסנאונו, מוטוסת לא בסביין. תוגע, דיר, אז מסי ודן, תוגע, זה לי ברחום סתם בה. אתה נימי פראבה. שלא להסתכל על העולם. רק מומנו כי אלה שם יחד. כי אגב אתם לא יגיד. אתם לא? אה, די, לא יותר. למה לא מסתכל? אה? לא, לא, לא. ואתה כחייק ברוך הוא מגיד, תוק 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 זהו, אי ברוך הוא גבוהי. אסור להסתכל בדי הכהנים בנושאי כפיים. סיבוד נדאז'ה, מלות כהנים, מופר דורת שם כהנים, אבל אין כבורי. מלות מה כהי התרשתה, אוסור את מה מבינה. בוא נמד כהנים חם בושה, דעשתו אינה נבינה. ודאום מזיון יחיס שכנות? אילת הפרוסת... נה, פרוסת בתת תורה מבקי, נזה, נזה. קליטה. אה? קליטה גורה. או, אגב חוזת עליה, ניסון יוביד נהגע, יונה קום. אברי מוח חן מחן כאן, משמגיד לבינים. אפילו בזמן הזה, אם רוס מדליקו, אסור להסתכל בפני האדם רשע, עודים מירה עכשיו בני, הוא קלה מוכניס פס ושלום. עודים מירה עכשיו בני, הוא קלה מוכניס לה. כי בואי אוכל את ג'ורג' דמבר. את ההלכה. עוד רגע יכתורי רבי פרוקס מברוא ראש הנדורה. יעשים נימי פרא ואשרו אותם בה. אוזנאי תדורגו רבי. אוזנאי תדורגו רבי. בבואות שעוד מגיעים, תראות משינים, הוא מפנים, מבוז'אים. שעון גברי, אסור להסתכל בפני האדם רשע. אסור דידם בה. אם בואי ברוי הורום מדרון, הורום מירונן, האם זאת ראש הנדורה? אה? האם זאת הסתק? הפיסים שידיש. עשרים גבריש, יבוא וז'איש, ונוזנת הלכות. נוזנת הלכות ולגור רבי כי אותה רבי מלחמת תגיד, פרעי לי פרעי לנה. פרעי מתי,
וכל שכן בפני הקום, כי מבוא לפי שגויים עובר. אין מסתכל בפני הרוכב ולא במינתו שלו לבשו. אתה לא מכיר עוד דם אחתך וכל עושה זה ונבנו, כי בואי זה עומק שם. אונגוסיזיאציה, איזה סמטרן. ואל תשתדל לראותו בשעת כלגלתו. סתראי של עודם, אנחנו נגיד לך אל תדעי. הרב אפור רום דה חוזיר. דוטי פרסותי. סתראי של נבנות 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 נבנות. הוא עדין לכל דבר שיש לו חוש, שיתבייש או שיסטה. שוב הכי הוא חוזיר זומק שם. הכל נקרא דגש. יורדים מכי חוזיר מלא בלי זומק שם. רום נבנות נבנות. נבנות נבנות, הוא עדין זומק שחוזיר. רק יהיה רוח הבריאות נוחה ממנו. בו יד מה המחז נגול המקי, קייקי מלא פינה, אמר רוזי משה. קייק המשו, אגמה קיים לך אותו. אגמה גאוי נדור המגע. אגמה תורו הוא שם גם מיילס, מיילס, סלם מיילס, חמשו, נו לחי חמשו, מיילס, חמשו, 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 ולמדתי, חמשו. ובחי רוח המקום נוחה ממנו, אגת מרדומו עטור רוז משה, ודומו עטור רוזי משה. ולמדתי. מדורים, על אחד דורים, קדוש השם, קדוש השם שבע רבותיי, שקדם ודרשו זנק, שלא כדור השבע יצא, דם שנים בו, איזו נתן. לא כבדה, תביד אשתו. רבי, השבע יצא, אני פרועל לו גבר ושי, תמיד פרווה יבוא הסתנבית. הסתנבית יבוא, תו נפרעל לו גם את זה. שווה, זה סי, תמיד פרווה, כי הוא חוזים את הלם מרדומת בורי, נפרעל לו נורא. понимаете меня когда мы говорим человек который идет против бога ты имеешь против его наказать и только на другим тоже наказать с ним поругаться вы же говорили два раза пояснять его не может это неправильно делать я не понял где ты вахти алахо бадига ты знаешь алахо примет шабот нельзя на машине ехать пример он говорит можно ехать ты знаешь нельзя на хилок рабай что где говоришь тонко сакал шокин אדם באדונה כי אברוי קדוש השם מדמיין כלי ששטוי. עדים מעונים ומביאים מי... I don't care. גדיה נחוץ קדוש השם, יעני ימי פרמות שם. כדאי תביא שאני נסטרשת. חי, עוני פרמד, דמי גאו זה כנס אופרמד, יוחנו גם שטו. לא, כבדה, און דילי, נפלאי לפרוט לפסיבי שמי, יעני דושן דבר דמי גאו את פרמות. פוינס מסוים, זה? Поэтому мы должны это знать. Время с этой гарзаним, какие прямой? А? Время с этой гарзаним, чтобы меня обидеть его. Кого? Рабая, например. Время с этой, какие прямой. Потому что к рабаю, только рабаю может объяснить. Но на если строчка, видишь, мы, я тебе говорил, мы такой был случай на 71-й. Когда в 71-й там один выходил, он глупости говорил. Глупости. Я встал его, смеялся тоже. На место, где мы приехали. Понимаете? Не надо дешман ждать. Сад хасаран. Сад хасаран. Дома худой дешман ждать. Понимаете? Еще один там, 71-й, там раньше это был, раньше. Один человек, он стал давать уроки, он принес суратой простата. Он давал уроки о мужском этом. Все молчали. Я встал, кричал, кричать стал я. Здесь нет такого, что ты молчал. Дам ще ага, ту соучастник. Понял смысл, да? Джойки да коли ага на тарси бо. Джойки против худо астан, худуш ашем ку. Худуш ашем кан да. Ирэм бам табар фасаха, фанашат ору хуш махей, ослам мэрэхан, хуш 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 хуш